קשה לדבר כמה אתם הייתם נפלאים, ואיזה עבודה אתם השקעתם. באמת יוצא מן הכלל. תודה רבה. גם לכל אחת מכם. חברים, מישהו מכם רוצה להגיד משהו? לספר על התהליך, לספר על החוויה? אני רק רוצה לומר... רק רגע, אני רוצה לומר שלא קל להיחשף ולא קל לספר סיפורים אישיים. זה בא רק הודות לטלי, היא הוציאה מאיתנו ככה לאט לאט, בבטח שאנחנו נספר. אז תודה לך. אני רוצה לומר לכם שבחבורה, באמת זו חבורה מופלאה, ונוצרה אווירה חברית ואווירה גלויה, וכל אחד סיפר חוויות שלא היה מעלה בדעתו בהזדמנות אחרת, אבל זו הייתה חבורה כל כך קרובה וכל כך נעימה, שהיה לך רצון לחלוק איתם את כל החוויות שלך. אז תודה לטלי. היו בינינו כאלה שיש להם ניסיון דרמטי יותר, וזה התבלט באופן מיוחד. היו כאלה שזה הניסיון הראשון שלהם על הבמה, וזה גם הוכיח את עצמו. אבל יש לקוות שגם אלה שזה ניסיון ראשון יגיעו לניסיונות אחרים. ודאי. ואני מצטרף לדברים של ברכה ואומר שכל אחד יכול לעלות על הבמה ולשחק. וכשעובדים עם טלי, ההבדלים בין מי שהיה בשנה שעברה ומי שהיה בשנה הולכים ונעלמים לאט לאט. אנחנו רוצים להאמין שאתם שיושבים כאן, חלק מכם, תצטרפו לתיאטרון שלנו ותוכלו להיות שחקנים בדיוק כמו אלה שיושבים על הבמה.